Good, good. טוב, מי רוצה לשתות קפה? אני אשתה עוד. בוא. טוב, יש רוצה קפה, יש פה מים. יש רוצה קפה, בקיצור, לקחתי מים, ולקחתי לשתות פה. איפה שהוא מגיע פה? איפה הסוכר? אני לא יודע. סוכר אין פה. אני בפרזנט, תמיד. זה תמיד? בוא'נה, תוכל לעלות בחינם, איזה יופי. אפשר לעלות בחינם? אני לא סגר.